שלום חברים, אני נסי, והיום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים לקחת סרטון מערוץ היוטיוב שלנו ולשתף אותו, לעשות לו שרינג באיזה קבוצת פייסבוק, כדי שנקבל כמה שיותר צפיות וכמה שיותר חשיפה לסרטון שלנו. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה דרך הטלפון, דרך טלפון אנדרואיד. אני לוחץ על האייקון של היוטיוב. ואנחנו נכנסים, שימו לב, לספרייה. בספרייה אנחנו בוחרים הסרטונים שלך. ומה שאנחנו צריכים לעשות, אני הולך ובוחר לי איזה סרטון שאני רוצה לשווק. שיווק שותפים בפייסבוק. איפה לפרסם? אני בוחר את הסרטון הזה שלי, ואני לוחץ פה על השלוש נקודות בצד. שיתוף, לוחץ על שיתוף, העתקת קישור. יש אפשרות גם, שימו לב חברים, יש אפשרות גם כאן ללחוץ על הניוז פיד, ואז זה יופיע, הסרטון יופיע לנו, השיתוף יופיע על הקיר שלנו בפייסבוק, או על הפיד מה שנקרא, אבל אם אני רוצה לשתף את זה בקבוצה, אז אני אבחר בהעתקת קישור, אוקיי? אני לוחץ על העתקת קישור. העתקתי את הקישור, אני נכנס לפייסבוק ואני אבחר בקבוצה הזו הכנסה נוספת בדרך לחופש הכלכלי, שלך, ומה שאני אעשה, אני פשוט כתוב משהו, לוחץ כאן, מדביק, לחיצה ארוכה עד שמופיע לתפריט הזה, בוחר בהדבק, ואז אני יכול גם להוסיף כמה מילים, לעשות פה איזשהו קופי רייטינג נחמד כדי למשוך כמה שיותר קהל, או שלהשאיר ככה, אני פשוט יכול להשאיר את הקישור איכשהו, או שאני יכול לעשות איזשהו מלל, לכתוב איזשהו מלל אטרקטיבי כדי שהפוסט שלי יותר אטרקטיבי, אבל במקרה הזה אני אשאיר את זה ככה. מה שאני צריך לעשות, אני לוחץ על פרסם. ואתם יכולים לראות שהסרטון שלי, שיווק שותפים, איפה לפרסם בפייסבוק. הסרטון שלי פורסם בתוך הקבוצה. אתם רואים, אני נמצא כאן בתוך הקבוצה. הסרטון שלי מופיע. ובצורה כזו אנחנו יכולים לשתף את הסרטוני היוטיוב שלנו בקבוצות פייסבוק, ומומלץ לעשות את זה כי אנחנו רוצים, האינטרס שלנו שכמה שיותר אנשים יצפו בסרטונים שלנו, בתוכן שלנו, הערוץ אינטרנט שלנו יגדל, וכך גם המחירות והרווחים שלנו. אז זו השיטה, ככה עושים את זה. תודה שצפיתם בסרטון, ניפגש בסרטון הבא. אם אהבתם את הסרטון, תנו לי לייק, תלחצו על הלייק מתחת לסרטון, תירשמו לערוץ היוטיוב שלי, אתם מוזמנים למעלה לכפתור סאבסקרייב, ויש את הפעמון הזה גם ללחוץ עליו, ואני רואה אתכם בסרטון הבא. תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.